והיום אני הולך יוסי להגשים לך חלום. להגשים לי חלום? להגשים... אתה כל היום מגשים לי חלומות, זה כל כך כיף. לגמרי, אז אני יודע שהפנטזיה שלך זה לעמוד כחזן, כזקן ורגיל עם הקול המדהים שלך. וגם בלשדר ולשגר לצופים שלנו כל החדשות. אז האמת היא, אולי זה לא החלום שלך, אבל אני תמיד חלמתי לעשות פיתוח קול כמו שצריך. אתה משליך עליי הרבה דברים, זה בסדר, אני רגיל. אף פעם לא יצא לי לעשות את זה, עד שהיום זה קורה, ואיתנו היום יש לנו זמר גדול כשעצמו, ומורה, ויש לו גם קורס מיוחד לפיתוח קול. שלום לך, נראל ארגוב, שלום וברכה. שלום, שלום, שלומך. תודה רבה שבאת אלינו. אתה צעיר ורב פעלים. תן לנו טיפה רקע עליך. אז אני זמר, אני מופיע באירועים ביום יום, ובתחילת דרכי כשהתחלתי להופיע, והתחלתי להרגיש את העומס בגרון, מה שנקרא, אז החלטתי לחקור את הנושא הזה לעומק, והלכתי ולמדתי אצל הרבה מורים, והשקעתי בזה המון. והיום אני במצב שאני יכול לדבר שעות ללא הפסקה, לשיר שעות. אני חי את זה ביום יום, מה שנקרא. זה מדהים. זה מדהים, כי בדרך כלל אנשים שחווים דברים בעצמם, אז הם המורים הכי טובים. ואז אתה אפילו יוצא באיזשהו קורס מטורף, אבל רגע, מה בעצם עשה את השינוי? מה למדת? תן לי איזה, מה למדת שבאמת אתה מעביר הלאה? זהו, אז אני קיבלתי הרבה פניות, גם מזמרים, גם ממורים ומרצים. איך עושים את זה, את הדבר הזה? איך עושים את זה נכון? איך עושים את זה, לשיר, לדבר שעות, ולמחרת יש לך עוד הופעה, ואתה צריך לתת את כולך. ואיך עושים שהכל לא יתעייף, ולתת ככה את כל העוצמה. אז התחלתי לעשות קורסים בפיתוח קול, ובגלל שלא כל אחד יכול ככה להוציא אלפי שקלים על קורסים, החלטתי שאני מנגיש את כל הקורס הזה בפורמט דיגיטלי, שיהיה נגיש לכל אחד. כלומר, כל הידע שצריך כדי באמת לדעת לשיר שעות בלי להתעייף, גם לדבר, וכל הידע הזה שמתי במקום אחד, בקורס דיגיטלי שכל אחד יכול לצפות מהבית שלו, במחיר שהוא נגיש לכל אחד. עכשיו רגע, זה רלוונטי רק לאנשים שרוצים לשיר, לדעת להיות זמרים, או גם אנשים שרוצים להגיש תוכניות שמגישים לפעמים גם את דבר ראשון, גם את יום בכיכר, גם את הרדיו, לכל אחד שבאמת משתמש בקול שלו לפרנסתו, אם זה חזן, אם זה מלמד, אם זה... מורה, לא משנה. אוקיי, אז בוא נגיע ללב העניין. כשאומרים פיתוח קול, אתה יודע, אני חושב על שריר, אז בעצם מה עושים? מפתחים את שריר הקול, או שלומדים איך להשתמש את זה בצורה נכונה. בשריר הנכון. מיתרי הקול זה לא שריר, זה בסוף אנחנו צריכים להוציא את הקול עם תמיכה נכונה, שהעומס לא יהיה על בית הקול. ברגע שאין תמיכה נכונה להוצאת הקול, עם כל השרירים הסמוכים בעצם לבית הקול, אז מה שיוצא כל העומס נופל על הגרון. וזה בעצם מה שגורם לעייפות, לשחיקה, ולזה שחוזרים צרודים בסוף יום. יכול להיות שזה סתם, זה קשור גם לאנשים, יש אנשים שלהם טונציה נמוכה כזאת, קול דק, ומרבים להצטרד, אני מכיר אנשים כאלה, יש קשר בין הדברים? כן, יש קשר, אבל בעיקר בקטע של הטכניקה של ההוצאה של הקול, עם תמיכה נכונה, זה בעצם הגורם העיקרי לצרידות. כמובן שאנחנו עובדים גם על הגדלת מנעד קולי אני רוצה אבל להגיע תכלס לגופם של דברים. תחשוף לנו קצת מאחורי הקלעים. מה קורה? ושוב, יוסי צריך להגיש לפעמים... יוסי צריך לגעור במשה. תוכניות שלמות הוא צריך להגיש. מה לעשות? הגיע צרוד. יש משהו, וזה אני לא יודע אם באמת יש, אבל יש משהו שיכול לעשות, באמת לעזור איזה פיק לכל ככה, מה שנקרא במיידי? אם באמת באמצע שידור השדרן מרגיש שהקול שלו נחלש מאוד והוא הולך לאבד, אז יש טכניקה פשוטה שאני אגיד לכם, אפשר לעשות את התנועה הזאת, ללחוץ את שתי הידיים אחד על השני. שנייה ככה, צורה כזאתי? כן, בחוזקה. אוקיי. ככה 5 שניות, חזק. כי מה זה נותן? ואז מה שזה נותן זה בעצם סוגר את מיתרי הקול אחד על השני. וואלה? וזה מחזיר
את הכוח לכל. ואם אני נגיד, מדהים. יותר מעדיף כאילו קטע של אגרוף, וכאילו לתת למשה איזה אחת, איזה קטנה, זה רגע, גם משהו כי שתופס. שוב, כי הנושא מה? כי הנושא בפיתוח קול הוא גם טכני של חיזוק השרירים, המיתרים. כן, זה ממש ככה. כי אחרי שמדברים הרבה או שרים הרבה, המיתרים כבר לא נהיים סגורים ממש. הם נהיים בצורה לא ישרה כל כך, ולכן התרגיל הזה בעצם מחזיר אותם בחזרה למקום, וזה נותן לך כוח להמשיך את ההופעה, את ההרצאה. נהדר, מי שמחפש את הקורס, רגע לפני שאנחנו מסיימים, מה הוא צריך לחפש בגוגל, או למי הוא פונה ואיך הוא פונה? אז קודם כל הוא יכול ללחוץ על הקישור שמופיע עכשיו למטה? שמופיע ליד הסרטון, לראות את כל הפרטים שהוא מקבל בקורס, ופשוט לקבל את כל הידע הזה אתה אומר את כל הידע הזה, אבל אני חייב להגיד, בן אדם שהולך למורה לפיתוח קול משלם לו 250-300 שקלים. לשיעור. שיעור אחד. ובקורס שלך, לפי מה שאני רואה שאתה לא כותב, נחשוף את המספרים, אבל יש זה... גם את הנושא הזה של ביטחון עצמי. יש גם את הנושא הזה של המידע הנכונה. יש את הנושא הזה שהוא מדבר על כולם, למורים, למרצים, למנחים, ליוסי סרגובסקי, למשל. לזמרים, וזה נשמע יופי של תוכן וידע במחיר באמת ברגע שבן אדם בטוח בקול שלו, והוא יודע להוציא את הקול שלו בצורה נכונה, גם הביטחון העצמי שלו, כשהוא שר, כשהוא מרצה, בעצם חוזר טוב, רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה שתיתן לנו איזשהו ככה, אתה יודע, איזה שיר, אנחנו מכירים אותך כזמר, וגם ארגוב זה שם שמה שנקרא, זה נעליים גדולות, אין משחקים. כן. תן לי את לכו כלי תשוקוסי בגרסה תימנית אותנטית, אסלית, בבקשה. איזה התקלה. טוב, יאללה, בוא נעשה פה איזה... אני רוצה להוסיף נדבך על השאלה שלו. תן לנו איך בן אדם שלא יודע לשיר, כמוני. בדיוק, אנחנו לא נעשה את זה, כי בכל אופן מרחמים על הצופים שלנו. ואיך צריך לעשות, ואז נראה איך צריך לעשות את זה נכון. בן אדם שהוא שר לא נכון, אז הוא יכול לשיר בצורה כזאת. נכון לי, תשוק אותי. אוקיי. אתם שומעים את הקול מאומץ. מהגרון, כן. אבל מי שלמד את הטכניקה הנכונה, והוא שר את זה בצורה נכונה, אז הוא ישיר ככה. נכון לי, תשוק אותי, בכוך השגיא ואהבותי, לכל ליבי וכליותיי, לכל רוחי ונשמותי. האמת שניכר ההבדל. השיבני ושובו ותרסת תשוב אותי. בראבו, בראבו. השיבני ושובו ותרסת תשוב אותי. מדהים, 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 מדהים ומרגש. לא, כי באמת רואים, דבר ראשון, הכל הוא יותר חזק, הוא יותר עמוק. יותר צלול, יותר חלק. יותר צלול. יצא מפה, לא יודע לא להסביר, אבל... מאומץ. מהבטן, בדיוק. נכון? מהבטן? כן, כן. לא מהחלק העליון. נכון. יפה, יפה. נהדר, תודה. וואו, איזה מרגש. מדהים. יפה מאוד, תודה רבה רבה.